ברוכים הבאים, שמי אופיר מינץ מנור, אני עמית למחלקה של דוקטור סינתיה אדנבורג, שהתכנסנו פה כדי לציין את היציאה לאור של ספרה שעוד תשמעו עליו הרבה. אז אנחנו שמחים שאתם כאן, כפי שראיתם יש לנו תוכנית מעניינת שבסופה דוקטור אדנבורג גם תתייחס לדברים שיאמרו פה. לפני שנעבור לברכות, אני רוצה לומר דבר אחד. אני עצמי חוקר של שירה עברית, שירה עברית משל העת העתיקה, ולכן חשבתי להביא איזה דבר שיר שעוסק באותה פרשה של פילגש בגבעה, שהספר של סינתי עוסק בה, ויש ספר שלם, יש פואמה שלמה שהתפרסמה לפני שנתיים של משוררת בשם הילה להב. והספר נקרא עד הבוקר, והוא כולו פואמה אחת ארוכה וקשה לקריאה, לא פחות קשה מהפרשה המקראית עצמה, אבל דבר מאוד מיוחד ויפה, ואני פשוט אקרא את שני השירים שפותחים את הקובץ. אחד מהם הוא מעין מוטו, והשני הוא מעין פתיחה. אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם. אז ככה נפתח הספר הזה. אורה היה רקיע על גופה, אורה השחיר והעדים עם שחר, אורה נמתח על עבריה הכחולים בלי קמת, אורה היה רקיע בלי ענן ובו ציפור אילמת. מה? מה לבקש ממי שבגד? מהאור שיכבה, מהרגל שתברח, מהעין שתשכח, מהצוואר שיפקע, מהבטן שתקי, מהלב שיקפה, מהאוזן שתצפור, מהברך שתכרע, מהכתף שתרים, מהיד שתמנע, מהאף שלא ייקח אוויר עוד, מהפה שיעיד. אז כך כאמור מתחיל הספר הזה, ומי שמעוניין בהפסקה להסתכל, אני אשמח. ואנחנו כאמור נתחיל בברכות, והמברך הראשון הוא פרופסור אבריאל בר-לבב, ראש תחום מדעי היהדות, אצלנו באוניברסיטה הפתוחה. אז בבקשה, אברי. שלום לכולם, אחר צהריים טובים. הסיפור על פילגש בגבעה בספר שופטים הוא סיפור קשה ואכזרי, אבל הוא מובא בישירות ובגילוי הלב שמאפיינים את התנ״ך ואת התרבות היהודית שצמחה בעקבותיו. במונחים של היום היינו אומרים שזוהי עדות של שוברים שתיקה. קשה להבין את המשמעות של הסיפור, ובקבלת המאה ה-16 ניסו לראות אותו בתור סיפור על גלגול. כלומר, ניסו להבין אותו לאו דווקא בהקשר שלו, אלא בהקשר אחר. הניחו שכדי להבין את הסיפור המוזר הזה, צריך להכניס אותו לעולמות אחרים וזרים לו. ולכן מקובלים במאה ה-16 ציינו, למשל, שהגימטריה של פילגש בגבעה היא כמו של תלמיד אחד, כולל האותיות. והתלמיד האחד הוא אותו תלמיד חכם שעליו מסופר בגמרא במסכת שבת, ויש קצת איזה דמיון מבני ברחוק בין הסיפורים. הפילגש משורש נשמתה, אם כן גלגול מוקדם של תלמיד חכם, ובגלל המרחק של רוב הנשים היהודיות בחברה היהודית המסורתית מעולם הלימוד הגברי, אז המקובלים ערכו כאן מעתק מגדרי, והאישה הפילגש הפכה לגבר. עכשיו, הרעיון הזה שייך לעולם מושגים שרחוק במידת מה מזה שלנו, אבל מכל מקום אנחנו זכינו, וכיום במאה ה-21 אנחנו פטורים מן האילוצים המגדריים על הלימוד, וגם נשים הן שותפות לאתגר התרבותי שכל שוחרי אוצרות התרבות היהודיים בישראל ובעולם מתמודדים איתו.
הספר החדש על מעשה פילגש בגבעה הוא של תלמידה חכמה או תלמידת חכמים, דוקטור סינתיה אדנבורג, שהמחקר המרשים שלה הוא חוליה נוספת בהתמודדות של התרבות היהודית עם מקורותיה. אנחנו באוניברסיטה הפתוחה ובמחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, גאים מאוד בסינתיה ובהישגיה בתחום המחקר וההוראה. אנחנו והסטודנטים שלנו התברכנו בשיתוף ובתרומה של חוקרת מקורית ומעמיקה. ברכות חמות סינתיה על הספר הזה, ואיחולים מקרב לב להמשך המחקר והיצירה שלך, שתורמים לא רק לנו, אלא לכל מדעי היהדות ולחקר המקרא בעולם. תודה. פרופסור מאירה פוליאק הגיע הבוקר מארצות הברית, ולכן לא תוכל לברך, ואני בטוח שאפי הייתה מצטרפת לברכות לסינתיה על פרסום הספר החשוב הזה. אנחנו נעבור אם כן ישר אל הדוברת הראשונה במושב, שהיא פרופסור אמריטה יאירה עמית, מן החוג למקרא באוניברסיטת תל אביב, שתדבר איתנו על פרשת פילגש בגבעה מהיבט פולמוסי. שלוש פעמים עסקתי בפרשת פילגש בגבעה, שהיא מושא מחקרה של סינתיה. וכל פעם התייחסתי להיבט מסוים ושונה שלה. ובסופו של דבר, פשוט לא מציתי אותה. בפעם הראשונה היה זה במסגרת הדוקטורט שלי, שעסק באומנות העריכה בספר שופטים, משמע בראשית שנות ה-80. אז היה חשוב לי להוכיח שפרשה זו אינה חלק אינטגרלי של ספר שופטים, שהיא לא מתאימה לו מבחינת תוכנה, ושהעריכה קישרה אותה באופן מלאכותי לפרשה שלפניה באמצעות המוטיב בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. בעוד שלמעשה מתוארת בה מציאות פולחנית אידיאלית. השבטים עובדים את אדוני, המצב הבין שבטי חיובי, השבטים פועלים ביחד גם ללא מלך. כמו כן, התגובה לגורל הפילגש מלמדת על רגישות חברתית ורמה מוסרית ממדרגה ראשונה. כזאת לא הייתה אפילו לדוד המלך, כששמע על אונס ביתו תמר. הוא כידוע שתק, כאן לא שתקו. במילים אחרות, חשוב היה לי להדגיש סיומו המקורי של ספר שופטים הם פרקים י"ז י"ח, שעניינם נסיבות נדידת שבט דן צפונה. והפרקים י"ט עד כף א' נוספו בשלב מאוחר יותר, כדי להקדים את ספר שמואל ולכוון את עמדת הקורא נגד המלך הראשון שמוצאו מהעיר גבעה שבשבט בנימין. כך משתכנע הקורא בקיומם של יסודות שליליים בבנימין, והוא נערך לכישלון של כל מי שקשור בקשרי מוצא עם שבט זה. בהערת אגב, אז העליתי את ההשערה, שימו לב, השערה בלבד, שהמאבק בבנימין ובמלכות מבית שאול, שיוחס בדרך כלל לימי דוד או שלמה, משקף את ראשית ימי הבית השני. בפעם השנייה חזרתי לפרשה זו כדי להוכיח את טענתי שקיימת במקרא סוגה שאני הגדרתי אותה פולמוס סמוי, והיום נדע עליה קצת יותר. ופרשת פילגש בגבעה הייתה אחת הדוגמאות שבאמצעותן ביססתי קיומה של סוגה זו. זה היה בראשית שנות ה-90. בפעם השלישית חזרתי לפרשה בסוף שנות ה-90 משום פירוש שכתבתי על ספר שופטים. ושם הצגתי בעיות רבות שאינן פתורות בפרשה זו. כי אתם יודעים, בפירוש אתה צריך להתייחס לכל מילה, לא רק לאיזה תופעה.
אז אם כך, הצגתי בעיות רבות שאינן פתורות בפרשה זו, לא במסגרת הפרשנות המסורתית, ואף לא במסגרת הפרשנות המחקרית והביקורתית. חתמתי את הפירוש בהשערה נוספת. ניתן איפה לשער, אני מצטטת, שלא זו בלבד שפרשת פילגש בגבעה היא סיפוח מאוחר לספר שופטים, אלא גם שגם עריכתה לא נשלמה. כבר אז הרגשתי שמלאכת הפירוש לא תמה, ושצריך לבוא חוקר שיקדיש שנים של עבודת מחקר כדי להכריע הן באשר לזמנה של הפרשה והן באשר למעשה העריכה שלה. לא היה מאושר ממני כשבאמצע שנות ה-90, בהתאם לעיקרון המספר ועולה 3 ו-4, כן, על 3 ו-4, סינתיה זימנה לי את הפעם הרביעית, היא הגיעה אליי והועלה הרעיון שהיא תיטול את המשימה, תבדוק ותחקור את הפרשה. וכך היה. אלא מאי? סינתיה הייתה הדוקטורנטית הראשונה שלי, והרגשתי אחריות עצומה, במיוחד לגבי פרשה שאני מתייחסת אליה בכלים ספרותיים ועריכתיים, כבדיון גמור, כסיפור הזוי. אך יש טוענים שהיא משקפת את ההיסטוריה הקדומה של תקופת השופטים. לכן החלטתי שיש לשלב גם מומחה להיסטוריה של תקופת המקרא. והצעתי לידידי, פרופסור נאמן, לחבור אליי ולהשגיח הן על הצד ההיסטורי והן עליי, שחס וחלילה סינתיה לא תיפגע משום חוסר הניסיון שלי בהנחיית דוקטורנטים. ואל תחשבו שהעניין כל כך פשוט. הניסיון האקדמי מראה כי לא אחת שילובם של שני מנחים, שכל אחד מושך לכיוון שלו, עלול אף הוא לפגוע בדוקטורנט, למתוח אותו, אפילו לקרוע, ובוודאי לבלבל. אך נדב ואני כבר שיתפנו פעולה בעבר, ולא היה לי ספק שלשיתוף פעולה זה יהיו פירות מבורכים. בתום כשש שנים, אני צודקת? שש? יכול להיות. כן. סינתיה הגישה דוקטורנט לתפארת, שכל פרקיו אחוזים זה בזה, ויחדיו בונים טיעון שלם ומשכנע, המבוסס על כלי המקרא, על כלי חקר המקרא הקלאסי, מהתחום הפילולוגי-היסטורי, ועל כלים ספרותיים, ארכיאולוגיים ולשוניים. והאמינו לי, קשה לשכנע בחקר המקרא, שלא אחת ההשערות וההנחות גוברות בו על העובדות וההוכחות. אך מחקרה של סינתיה, הקובע כי מדובר בחיבור מאוחר, בתר גלותי, מראשית התקופה הפרסית, שניתן להבחין בו ביותר משלב עריכה אחד, משכנע. ואני זוכרת כאילו הדברים קרו היום, כיצד נדב ואני כפינו עליה פרק שיעסוק בלשון הפרשה, בטענה שבלי פרק זה ההוכחה לא תהיה שלמה. זוכרים? הדוקטורט הוגש ב-2003, וחלפו 13 שנה עד שזכינו לראות את המוצר המוגמר, הספר Dismembering the Whole Composition and Purpose of Judges 19-21, שראה אור בהוצאה כה מכובדת, ה-SBL Press. ואם תשאלו למה היינו צריכים להמתין כל כך הרבה שנים, את התשובה ניתן למצוא בשירו של ילג. ואני קורא, זאת פואמה, ואני קוראת בדילוגים, כי אחרת נגמור את הזמן. כן? למה זה לקח כל כך הרבה זמן? אישה עברייה, מי ידע חייך? הארץ ומלואה כל טוב הנחת לבנות עם, כתוב שם? שיניתי מין. לבנות מין אחר לסגולה ניתנה. החיי העברית
עבדות ניצחת. מחנותה לא תצא אנה ואנה, הכוונה לאוניברסיטה הפתוחה. תהרי, תלדי, תעניקי, תגמולי, תופי ותבשלי, ובלועת תיבולי. ומה כי חוננת לב רגש ויופי, כי חלק האלך כישרון ודעת. ובהקשר הזה מסתבר שכמנחה הצלחתי להעביר לסינתיה מסר נוסף. אמנם, תסלחו לי, פחות אקדמי, אבל האמינו לי מאוד חשוב. מסר שעליו למדתי מההקדמה לספרה. וכך כתוב בספר. I owe much to my teachers and mentors, פרופסור יאירה עמית and פרופסור שרה ג'פט, זו שרה יפת, provided me with role models to emulate as uncompromising scholars who are equally devoted to family and to their careers. במילים אחרות, סינתיה דבקה במטרה. היא לא קיפחה את הבית ותרמה מכישרונותיה וחריצותה לתלמידיה ולאוניברסיטה הפתוחה. היא איבדה קורסים, כתבה מאמרים, השתתפה בכנסים, ארגנה מושבים. הינה שותפה לצוותי אורחים, והיו לה יוזמות נוספות של מפגשים בהם כפתה עלינו, מוריה, לדון בסוגיה מחקרית כלשהי. וכפיצוי הביאה תופינים ממעשה ידיה להתפאר. ולבסוף גם ספרה רואה אור, ולשם כך התכנסנו בערב זה. בסיס הספר על מרבית פרקיו הוא עבודת הדוקטורט, שאותה היא עדכנה באופן מופתי. אך מי שנפטרה מעונשם של המנחים, ועם התובנות והביטחון שרכשה במהלך השנים, היא כבר אינה מסתפקת למשל במינוח רובד יסוד, אלא מייחסת את עיקר עלילת החיבור לכותב יחיד, single author. ולא אלאה אתכם בדוגמאות נוספות שמחייבות קריאה מדוקדקת של החומר על פרטי הפרטים שבו. אומר שמה ששימח אותי יותר מכל הוא, שלמרות כל התובנות החדשות והאופנות החדשות והחברים החדשים, היא לא שינתה את מסקנתה ולא יחסה את החיבור לסוף התקופה הפרסית או לתקופה ההלניסטית, רחמנה ליצלן. ובכך נתנה לי ולנדב את ההרגשה שיש שכר לעמלנו. את הזמן שנותר לי אני אקדיש לאופייה הפולמוסי של פרשת פילגש בגבעה. אוקיי, אז זה הנושא, ואפשר. תראה לנו את הכל. ספרות המקרא היא ספרות פולמוסית במהותה, ואני מתייחסת לנושא הזה משני היבטים. ההיבט הכמותי וההיבט האיכותי. ואנחנו מתחילים בהיבט הכמותי. אז תשאלו, איך אפשר? מה, אנחנו נעבור כעת על כל המקרא, על כל ספרי המקרא, על פרקיו? בשום פנים ואופן לא. אז את הסקירה של ההיבט הכמותי, אנחנו נעשה דרך הסוגות שספרות המקרא מכילה. ואני מביאה דוגמה אחת, כמובן שיש עשרות, אני מביאה דוגמה אחת בכל סוגה, פשוט על מנת לשכנע אתכם שאכן, אם אנחנו מדברים על ההיסטוריוגרפיה המקראית, היא פולמוסית. כן, ספר דברי הימים, למשל, מול שמואל ומלכים, משקף עמדות שונות. יש פולמוס בספר דברי הימים כנגד שאול. כן? וההיבט הוא מאוד פרו-דווידי, מה שלא כך בספר דברי הימים. אם ספר דברי הימים היה מאוד פרו-דווידי, לא היינו שומעים על חטאו עם בת שבע ומעשים דומים. ספרות החוק, חוקי המקרא משקפים פולמוס. ושוב, דוגמה ביחס לעבד. לפי שמות כף ודברים תתוו, גם בדברים תתוו, לא שמות, גם אמה, כשאנחנו מדברים על עבד, צריך להתייחס גם לאמה. אבל השחרור הוא בשנה השביעית. אבל לפי ויקרא קפה, אין בכלל עבדים בישראל. יש שכירים, עבדים, כמו בימינו, לא נעים, קחו מאיזה שהם כנענים,
אם זה יסודנים, פליטים, אריתראים, מה שאתם רוצים, רק לא עברים. ספרות הנבואה פולמוסית, משקפת עימות של הנביא, עימות כפול, עימות עם העם, עימות עם ההנהגה. ספרות השירה המקראית, גם בה יש פולמוסים, למרות שמלכתחילה קשה להאמין, ואני הבאתי שוב, רק דוגמה אחת, כן? ודוגמה מאוד משמעותית לגבי תפיסת האל. תהילים צדיו חמש כותב, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה. זאת אומרת, אתם רואים שיש כאן פולמוס, ויכוח, כן? על התפיסה המונותאיסטית. כל מה שלא אלוהים, כן, אלוהי ישראל כמובן, שהוא אל אוניברסלי וכו' וכו', כל השאר זה כולם אלילים, פולמוס במהותו. אנחנו עוברים לספרות החוכמה, כן? שגם בה יש פולמוס, ושוב, מה אתם צריכים יותר מאשר ספר איוב שכולו פולמוס? הוא נפתח בוויכוח של האל עם השטן, הוא ממשיך בעצם בוויכוח הארוך של איוב עם רעב. זאת אומרת, ספרות המקרא, כפי שאמרתי, מבחינה כמותית, כולה פולמוסית. אנחנו עוברים עכשיו להיבט האיכותי. וכשאני מדברת על ההיבט האיכותי, אני מדברת על פולמוסים בנושאים העקרוניים ביותר, החשובים ביותר לספרות המקרא. למשל, מהי תפיסת האל המועדפת? זו של אני אדוני ואין עוד אלוהים מלבלעדיי, שאנחנו מוצאים אותה בישעיהו, השני כמובן, ממהי, וראינו אותה בתהילים, כן? או תפיסה שמכירה, בפירוש מכירה, בקיומם של אלוהים אחרים, ובעצם אומרת, אתם לא צריכים לעבוד אותם, אבל יש אלוהים אחרים, כן? כך בעצם נפתחות עשרת הדיברות. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. פירושו של דבר שיש אלוהים אחרים, אבל לך הם לא יהיו. מהי ההנהגה הרצויה? גם על זה יש פולמוס. יש לנו ספרות שבאה ואומרת מלוכה. כך בסוף ספר שופטים, בימים ההם אין מלך בישראל. זאת אומרת, צריך מלוכה. אבל באותו ספר עצמו, ובוודאי שיש מקומות אחרים, רק כפי שאמרתי, אני מסתפקת בדוגמה אחת, במשל יותם, המלכים הם עתד, כן? העצים החיוביים מתנגדים למלוכה. שמואל, לאחר מכן, בספר שמואל, מתנגד למלוכה. בעצם אלוהים כופה עליו להמליך מלך לישראל. אז אתם רואים שיש ויכוח. מהו הפולחן הרצוי? העלאת קורבנות, כפי שאנחנו יודעים, לפי תורת כהנים, ספרי במדבר, שמות במדבר, ויקרא, או של האדוני אין חפץ בקורבנות כטענת הנביאים, כי חסד חפצתי ולא זבח. מה היחס בין האל והמקדש? האם המקדש הוא מקום שבו האל שוכן, או המקום שבו נמצא רק שמו של האל? כן, כפי שאנחנו רואים בספר שמות, ושכנתי בתוך בני ישראל, כן, לעומת דברים, המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם. אז אתם רואים, בנושאים החשובים ביותר, תפיסת האל ואיך לעבוד את האל, דרכי עבודת את האל, מתנהל במקרא על הנושאים הללו פולמוס. כלומר, מבחינה איכותית, מבחינה כמותית, הספר הוא פולמוסי. מהם הסיבות לפולמוסים? יש לנו שיקולים שונים שמבהירים זאת. קודם כל שיקולים של זמן ומקום. משום אופן החיבור והעריכה של ספרות המקרא שנכתבה, לדעתי 600 שנה, יש כאלה שחושבים 1,000 שנה, אבל זה לא משנה כרגע. כן? כולם סבורים שהיא נכתבה במהלך מאות שנים. אז אם היא נכתבה במהלך מאות שנים, ברור שהיא נכתבה בידי כותבים שונים, בזמנים שונים, במקומות שונים, כן, כן, מלפני חורבן הבית הראשון, בגלות בבל, בתקופת השלטון הפרסי ועד ההלניסטי. אז רק טבעי שאנשים שחיים בתקופות שונות, במקומות שונים, גם חושבים אחרת, לא חושבים בדיוק אותו דבר. ואז זה יוצר כמובן, זה נותן מקום או רקע לקיומם של אותם פולמוסים.
יש כמובן השיקול החברתי. השיקול החברתי חשוב לנו להכיר אותו, משום שבאותה תקופה יכול להיות פולמוס. למה? משום שנושא מסוים יכול להיות נדון בחוגים חברתיים שונים. לא חושבים כהנים כמו שחושבים הנביאים למשל, כן? אז התוצאה היא דרכי כתיבה שונות. ויש כמובן השיקול האידיאולוגי. המקרא הוא ספרות אידיאולוגית שנושאת בשורה חדשה, והיא מתווכחת עם סביבתה. כלומר, עם רעיונות שהועלו בתרבויות שסובבות אותה. אז כמובן שזה תורם את חלקו הנוסף לפולמוסים. כן? והתוצאה היא מגוון סוגים של פולמוסים. וכאן אנחנו נכנסים ממש לנושא שלי. אני חילקתי את הפולמוסים לארבעה סוגים. פולמוס גלוי. מה זה פולמוס גלוי? שבמפורש כתוב בטקסט, כן, הנושא של הפולמוס. אנחנו לא צריכים להתווכח, אנחנו לא צריכים להישאר, אנחנו יודעים, כן? וגם העמדה ברורה, כן? זאת אומרת, כשאומרים לך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז ברור שהנושא הוא עבודת, כן, תפיסת האל, לעבוד אלוהים אחרים, כן, לא, והלא זה הבעת העמדה, לא יהיה לך, לא צריך לחשוב בכלל פעמיים. אז זה אופיו של הפולמוס הגלוי, אנחנו לא מתחבטים, לא לגבי הנושא של הפולמוס, לא לגבי העמדה. בפולמוס עקיף, כן, הנושא גלוי, אנחנו יודעים מה הנושא, אבל העמדה נמסרת באופן עקיף. למשל, נישואים עם נשים נוכריות. כשאתם קוראים את הסיפור על נישואי שרה והגר, כן, שרה אני אומרת, אברהם והגר, כן, לא כתוב שם שאסור, שבותר, הנושא בעצם, אבל מתוך הסיפור אתם מבינים שזה העניין, כי תורכים להדגיש מספר פעמים שהיא מצריה. אז יש כאן, כן, הנושא ברור, יש כאן נישואים עם נוכריה, אבל מה העמדה? ברור שהעמדה חיובית בסיפור הזה, שהרי, כן, לא זו בלבד שהתוצאה של הנישואים האלה היא לידתו של ילד, אלא גם הגר מקבלת חיזוקים מריבונו של עולם. ובעצם ההתגלות הראשונה של האל לאישה במקרא היא להגר, היא לא לשרה. כן? לשרה זה אולי יהיה אחר כך באופן עקיף, אבל להגר פעמיים, גם בפרק תזיין וגם בפרק כ' א'. אז הנה העמדה, ואותו דבר נישואי יהודה ובת שועה, כן? ואני גם הוספתי בסוגריים תמר, יהודה ניסה לנוכריות, גם תמר הייתה נוכרית, גם בת שועה הייתה נוכרית, ומה התוצאה? מתמר בוודאי, דוד המלך. אז אין כאן ביקורת על נישואים עם נוכריות, וכולכם עברתם את חג השבועות, ובוודאי שקראתם את מגילת רות, אז אתם יודעים שהמגילה לא רואה שום פסול בנישואים עם מואביה. זאת אומרת, זה לא נאמר אין שום פסול עם מואביה, כן? אבל מתוך העלילה, מתוך מה שקורה, אנחנו מבינים מהי העמדה. אז העמדה היא עקיפה למרות שהנושא ברור. בפולמוס סמוי, כאן אנחנו הולכים לעולם הנסתר, ואני לא אדבר על זה עכשיו כמעט, כי אני אתייחס לזה אחר כך בהרחבה. מכל מקום כאן גם הנושא של הפולמוס לא נזכר, אבל העמדה ברורה ביותר, ונראה את זה תכף. ויש עוד סוג פולמוס שאני קוראת לו לכאורה סמוי, למרות שהנושא לא מפורש, לא טועים בו. כך למשל, השבת בסיפור הבריאה. לא נזכרת השבת, אבל נזכר היום השביעי. אז ברור לנו הנושא, היום השביעי זה יום השבת, כן? הנושא ברור, אבל הוא לא נזכר במפורש, והעמדה בטח ברורה, כי השבת מקודשת על פי אותו סיפור, ובכלל במסורת שלנו. אז אם כך, אלה ארבעת הסוגים של הפולמוסים, יש לנו מגוון סוגים, וזה לא פלא, אם הספרות היא כל כך פולמוסית, אז היא מפתחת גם את דרכי הפולמוס. ואנחנו נעבור עכשיו לטכניקת גילוי הפולמוס הסמוי, מפני שהנושא לא ידוע, העמדה ברורה, אבל הנושא לא ידוע, אנחנו צריכים לגלות את הנושא. וכאן אנחנו, כן, אתם רואים, שמתי פנס לגילוי,
אז קודם כל, אנחנו צריכים למצוא בסיפור איזושהי מוזרות, שתעורר אצלנו את החשד שמשהו מסתירים מאיתנו, כן? שבכלל מסתירים מאיתנו משהו בסיפור הזה. אז זה השלב הראשון. השלב השני זה שלב ההשוואה. כלומר, אם מצאנו את המשהו הזה, אנחנו אומרים, רגע, המשהו הזה מהווה פולמוס גם בסיפורים אחרים, כלומר, הוא לא זר לספרות המקרא, כי אם הוא רק, אך ורק, בסיפור הזה, זה גם לא בסדר. אחר כך בא שלב ההוכחה, אנחנו בודקים אם אותו מה שהעלינו כנושא חשוד, האם יש לו רמזים בסיפור, זה השלב הנוסף. השלב השלישי זה שלב האישור, וכאן אני אולי אפילו הגזמתי. אני אומרת, אם 2000 שנה מפרשים את התנ״ך לפחות, כן, אני היחידה שגיליתי באיזשהו מקום את הפולמוס הזה, או בתוך עולם הפרשנות הזה של 2000 שנה, היה עוד מישהו, אחד, שניים, שאמרו, יש משהו. אז אני מחפשת גם את אלה שהסיפור עורר אצלם, בדיוק את אותו חשד שהוא עורר אצלי. והשלב האחרון הוא שלב ההנמקה, שבו אני שואלת למה ומתי, כן, חששו להזכיר את נושא הפולמוס, ולכן העלימו אותו ו... הפולמוס הפך להיות סמוי. טוב, הגענו לעיקר, לפולמוס הסמוי בפרשת פילגש בגבעה, כן? ובשקף הזה אנחנו נראה את שני השלבים הראשונים. איך התעורר אצלי חשד שיש כאן פולמוס סמוי? משום שלפנינו סיפור מוזר. במה הוא מוזר, הגיבורים שלו אינם נזכרים בשמם, כן? אתם יודעים על האפרתי שאירח את הלוי, אתם יודעים על הלוי, אתם יודעים על הפילגש, אתם יודעים מה שמם? לא. הגיבור היחידי שקשה לקרוא לו גיבור, הדמות היחידה שנזכרת בסיפור, ויש לה גם שם, היא דמות שולית שבאמת לא חשובה לסיפור, והיא דמותו של הכהן, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שמופיע שם בטקסי הפולחן שעורכים בבית אל. אבל הוא מופיע, ורק פעם אחת הוא נזכר, ובאמת, המקום שלו מאוד מאוד שולי. אבל הגיבורים הראשיים של הסיפור, אנחנו לא יודעים, וזה לכל אורך הדרך. שום גיבור לא נזכר בשמו, תראו לי עוד סיפור כזה במקרא. אין, תופעה כזאת איננה. אז זה עורר אצלי חשד הראשון, מסתירים כאן. ואז אני באה ושואלת את עצמי, מה יש כאן הרבה, כן? יש כאן המון שמות של מקומות, ובייחוד בולט, כן, בולטת תופעתם של גבעה ובנימין. העיר גבעה נזכרת בפרשה הזאת 22 פעמים, לעומת המקרא כולו 36 פעמים. אז אתם רואים עד כמה הזכרתה דומיננטית כאן. שמו של שבט בנימין, בכל המקרא, כולל חלוקת הנחלות, השבטים, איפה שאתם לא רוצים, כן? בנימין 172 פעמים, כן? כמעט רבע בפרשה הזאת. אז גם גבעה וגם בנימין וגם לא מזכירים שמות גיבורים, זה העלה לי את החשד שהפרשה הזאת עוסקת בשאול, גם בשאול, לא רק, אבל גם בשאול המלך. ואז אני שואלת, האם הנושא החשוד הוא עילת פולמוס? בוודאי, כשדיברנו קודם כבר אמרתי, ספר שמואל ובעיקר ספר דברי הימים תורכים בהכפשת שאול מהעיר גבעה ובהעדפת דוד מבית לחם. כן, אז הפולמוס הזה אם כך מופיע גם בספרים נוספים, זאת אומרת יש לי חשד וזה בסדר והוא עילת פולמוס, ואנחנו ממשיכים עם השלב הבא, כן, האם יש בסיפור רמזים שיכולים לכוון לדמותו של שאול? זאת השאלה, ואז אני, תראו מה, יש כאן באמת סקירה מאוד מאוד מכוונת, כן? המקומות,
כן, שמופיעים בספר שמואל ונזכרים בפרשה הזאת, קשורים בחיי שאול. העיר גבעה שהיא עיר הולדתו והיא בעצם גם בירתו, כן, שהיא משמשת מופת לאי הכנסת אורחים, לעומת בית לחם, המחבקת, המערכת, מכניסת האורחים למופת, שהיא כמובן עיר הולדתו של דוד. נזכרות גם רמה שבה נעשית המלאכה הראשונה של שאול, מצפה, המלאכה השנייה של שאול, יבש גלעד שלמענה שאול נלחם, והם גם הסתכנו למענו כשהורידו את גופתו מחומת בית שאן וקברו אותה. רימון נזכר, ואני זוכרת שלפני שנים שעסקתי בנושא הזה, סינתיה הביאה לי את רימון. זוכרת? שאול ישב שם עם 600 לוחמים תחת עץ הרימון, ולסלע רימון הגיעו 600 שרידי בנימין, ושימו לב למספרים, 600 ו-600. כאנטיתזה, הסיפור גם רומז לדוד, כמו שאמרתי, באמצעות בית לחם, וגם נזכרת בסיפור הזה יבוס, שנזכרת גם בשמה ירושלים, ותורכים להגיד לנו ש... אותו לוי ונערו שוקלים האם להיכנס לירושלים, ואז הם אומרים לעצם, לא, זאת עיר נוכריה, יותר טוב נלך, נלך עוד קצת ונגיע לעיר עברייה, עברית, והיא הגבעה, ואתם רואים מה קרה שם. מין רמז שאם היו הולכים לירושלים, כלום לא היה קורה, הכל היה בסדר, אבל בגבעה שלא נדע. עכשיו מוטיב הביטור. מוטיב הביטור זה אחד הדברים הזויים הייתי אומרת אפילו מופרעים בסיפור הזה. כי שאול מוותר בקר כדי לרכז צבא. וזה נורמלי. למה? אדם מוותר בקר ושולח, וגם אומר, מי שלא יצטרף לצבא שלי, ככה יעשה לבקרו. זאת אומרת, הוא מאיים כאן, לא תצטרפו, רכושכם ינזק. פשוט מאיים על האנשים כדי שאכן כולם יצטרפו לצבא, כי אנחנו מדברים על תקופה שאין, כידוע, המלוכה רק מתחילה להתבסס, ואין עוד צבא קבוע וכו' וכו', אז כך נוהג שאול, זה ממש שאול בראשית דרכו. אז הוא מוותר, אבל הלוי, כן, מוותר את הפילגש, מה, כדי לידע את העם? הרי זה, קודם כל, לא נמסר מה הוא אמר. אבל אני רק רוצה לשאול כל אחד מכם, תקבלו פולקש של איזה אישה, תדעו מה לעשות עם זה, תבינו שהיא גם נאנסה למשל, או משהו כזה. אז אתם רואים עד כמה יש כאן עיבוד, הייתי אומרת, אפילו מלאכותי. כל כך רוצים לקשר לשאול, שלוקחים את מוטיב הביטור, ומשלבים אותו בסיפור הזה. ויש מוטיבים שקשורים במלחמה, בשמואל ופה, בהקשר של שאול נאמר כאיש אחד, ואני מקצרת, ואנשי יבש גלעד, בוודאי. אנשי יבש גלעד, בסיפור שלנו, יש להם מקום מאוד חשוב, כי... בפרשת פילגש בגבעה, כי מהם לוקחים 400 בתולות כדי להחיות את שבט בנימין שהרגו את כל הנשים בו, ונשארו 600 גברים, אז משם לוקחים 400 בתולות מאנשי יבש גלעד, ואנשי יבש גלעד זאת המלחמה הראשונה של שאול באמונים, והם זוכרים לו את זה, וכמו שאמרתי כבר קודם, לכן הם גם זוכרים לו את הכבוד האחרון, נותנים לו את הכבוד האחרון, ומי שלא קרא, אני מציעה, הדבר הראשון שהוא הולך הביתה, הדבר הראשון, לקח את שאול טשרניחובסקי ולקרוא את את השיר שלו, אנשי חיל חבל, כן? שיר נהדר שבעצם מדבר על גבורתם של אנשי יבש גלעד. שאול טשרניחובסקי פיתח איזה יחס מיוחד לשאול. אני אף פעם לא הצלחתי להבין מדוע, האם זה רק בגלל השם או יש משהו יותר מזה. בזמנו שאלתי את בועז הרפלי והוא לא יכול היה לתת לי שום השערה יותר מוצלחת. רות, לך יש משהו? השם. זהו, אז אוקיי. שני אנשי ספרות חשובים אמרו. נעבור הלאה. אז עכשיו אמרתי לכם שיש לנו חמישה שלבים. אז השלב הרביעי זה שלב האישור.
כלומר, לא אני היחידה שקשרתי את הסיפור הזה עם שאול המלך. כבר במאה ה-19 מספר חוקרים כמו גרץ שלנו הייתי אומרת, גרץ שכתב את ההיסטוריה, כן? וגידמן שהוא גם חוקר גרמני, יהודי גרמני, נדמה לי שיהודי, אבל גרמני בטח, ולאוזן, ראו בסיפור הזה אגדה שנוצרה מתוך האיבה לבית שאול. כיום יש נוספים, אוקונול ונאמן, הכוונה לנדב, זהו. אז יש עוד, זה לא רעיון רק שלי. עכשיו, מבחינת ההנמקה, במאה ה-19 קשרו את הסיפור עם איבה לבית שאול בימי דוד ושלמה. כיום, ואחרי המחקר של סינתיה, לא יהיה אחד שיוכל לטעון אחרת, כן? מאחרים את הסיפור לראשית ימי הבית השני, כי בנסיבות של החורבן והגלות שנת 586 לפני הספירה, שבט בנימין לא נפגע יחסית מהכיבוש הבבלי, אלא להפך התעצם, כי הוא היה במעין אסם התבואה של אלה שמעמידים את העיר במצור, כן? הבבלים מעמידים מצור על ירושלים, הם צריכים גם לאכול. מאיפה הם לוקחים את האוכל? משבט בנימין. אז שבט בנימין כתוצאה מזה לא נפגע יחסית. וצאצאי שאול, אנחנו יודעים לפי רשימת היחס שחוזרת אפילו פעמיים בספר דברי הימים, המשיכו להתקיים. אז אם יש שבט ואם יש צאצאים לבית שאול, אז יכולה גם לעלות המחשבה שאולי בית דוד נכשל, ואולי צריך מישהו אחר בשושל למלוך על ישראל בעתיד. כן? זאת אומרת, יש מקום לטיפוח מחשבות מלוכה, והיה שתפרוץ העצמאות אצל שבט בנימין. ולכן, כן, זאת השערה כמובן, אם ההשערה הזאת נכונה, אז זה מאוד מאוד מסביר את הפולמוס הכל כך כבד שקיים בספרות המקרא, ולא שוכח בימי בית שני. הרי ספר דברי הימים הוא ספר מימי בית שני. הרוב מייחסים אותו למאה הרביעית לפני הספירה, והנה אומרים, והנה הספר הזה הוא כל כך נגד שאול. מה במאה הרביעית צריכים להיות נגד שאול? אז זה העניין, שהיו כאלה שטיפחו מחשבות מלוכה, כן? אז אם כך, יש לנו פולמוס סמוי, ומה שאני רוצה לומר לכם, שהפרשה הזאת מייצגת שלושה פולמוסים, כן, שמייצגים את הקהילה היהודאית בימי בית שני ואת המאבקים שלה. הפולמוס הגלוי הוא נגד בנימין, כן, נגד העיר גבעה, העיר גבעה כל אנשי הבני בליעל, אנשי בנימין שתמכו, כן, בעיר גבעה, ולא הקשיבו לכל השבטים, ברור שהם שליליים, כן? והפולמוס הפולמוס הסמוי הוא נגד שאול, והפולמוס הלכאורה סמוי הוא בעד מושל מבית לחם. כי כשאנחנו אומרים בית לחם או ירושלים, אנחנו מיד קושרים את זה עם דוד. אז אם כך, התקוות הסמויות, הפרו-שאוליות, נשקפות גם ממגילת אסתר, כן? הגיבורים של האסתר ומרדכי נמנים על משפחת קיש, אבי שאול, כן? והנה אתם רואים את זה, וכאן בציור הזה של המגילה. אז זהו, מקווה שהשתכנעתם. בטח אני רוצה להגיד לכם כאן תודה רבה, ולהראות לכם שאפילו בבולי ישראל, שאול מופיע כמלך.